מה זה חתונה? דוד ניר, דוד הרעות, היום אתם מתחתנים. הבטחנו להגיד משהו, אבל אנחנו לא ממש מבינים. אומרים שניר כבר בן 36 ורעות של 34, אבל הם נראים לנו קצת סגנים, בגלל זה יש להם כבר כלבה. אז יש עכשיו חתונה ואומרים שיש הרבה אוכל ועוגה, ואנחנו רק רוצים לדעת אם ייגמרו לכם כל הממתקים עד הבוקר. דוד הרעות, דוד ניר, תתחבקו, זה די מביך אבל לא נורא, אנחנו פה, העיקר שיש לנו אוכל טוב. אז תאכלו, תשתו, תחתדו ואל תשכחו איתנו, כי אתם נראים היום כמו סיפור אהבה נצחי ומצחיק. יש לכם את לונה הכלבה, אנחנו אוהבים אותה יותר מכם, אז תדאגו לה, תנו לה אוכל, תטיילו איתה בשדות. היא נראה כמוכם היום שמחה מקטצת שערה, אז תדאגו לה, היא חלק מהמשפחה כמונו. דוד הרעות, דוד ניר, תתחבקו, זה די מביך אבל לא נורא, אנחנו פה, העיקר שיש לנו אוכל טוב. אז תאכלו, תשתו, תרתדו ואל תשכחו איתנו, כי אתם נראים היום כמו סיפור אהבה נצחי ומצחיק. אז תאהבו אחד את השני, אל תשכחו שאנחנו גם כאן. תתחבקו, תתנשקו, אבל לא לידינו, זה מאוד מביך. שתהיה לכם שנה טובה, שנה של שמחה